שלום ידידיי היקרים, יש לי את הזכות לפגוש את מאיר בן יצחק, מנהל הארגון ויזרע יצחק. אם פה בקהילה, מאחוריי, חולקו 40 סלים נכבדים של פירות וירקות בשפע רב, וזה דבר שמכפיל ומשלש ומרבה את עצמו פעם אחר פעם אחר פעם, בעין טובה. וזו קהילה אחת, אבל יש קהילות נוספות בבית שמש. ידידי רבי מאיר בן יצחק, העילוי נשמת אביך, יצחק אישם בן סעדה, כתוב מפורש במשנה ברורה בתרכ"א, שצדקה שהבן נותן, זה מעלה גם את נשמת אביו. והיורצייט של אביך, שהוא בחג הסוכות הבא עלינו לטובה, אם עשית משהו שנקרא מכבדו לאחר מותו, המכבדו לאחר מותו של הנתינה הזאת היא נתינה אדירה. עין טובה זה מקצוע אדיר. קידשת את השם במעשים שלך, קידשת את השם בפעולות שלך, קידשת את בית שמש. עכשיו, חוץ מקידוש השם, הוספת חיים לך, למשפחתך, לנו, לבית שמש, כי צדקה מוסיפה חיים. השח כותב בסימן רפ"ז ביורה דעה, מצלת מגזרות קשות, זה מתנה לבית שמש. אנחנו צריכים שותפים חדשים, ושותפים חדשים שיבואו, יחיו את עצמם יחד עם כולנו, תצליח, נצליח, יצליחו היהודים. אמן. בזה אנחנו מקרבים את כל הגאולה של ישראל. אמן ואמן. אמן ואמן. הצלחה, חזק וברוך. אבא, אני נותן לך את כל ליבי, נפשי שפרי כמים ליבך, ונפשי שפרי כמים ליבך. אבא, אני נותן לך את כל ליבי. לכבוד שבת קודש, לכבוד שבת קודש, נרות לכבוד שבת, לכבוד שבת קודש, חלות לכבוד שבת, לכבוד שבת קודש, מן עולם הבא, מן עולם הבא. בואי לגני, אחותי קלה, בואי לגני, שבת מלכתה, מאין עולם הבא, מאין עולם הבא. יום שבת, יום מנוחה, כל עם מתענגים לה, כל עם מתענגים לה. יזכו יזכו לרוב שמחה, מאין עולם הבא. תנסה, את הטוב תעשה, השתדל כל הזמן. ערב שבת קודש, פרשת וארא, הזוהר הקדוש. ברוך השם, סיימנו מחזור שלישי. את הסיום נעשה בהילולה של סידנא בבא סאלי ביום ראשון. ממשיכים עם המחזור הרביעי. יהי רצון שזכות הזוהר הקדוש תגן בעד כל עם ישראל, כמו שהבטיחנו רבי שמעון בר יוחאי, בגין די פקון מן גלותה. אנחנו בשבתות של הגלות והגאולה. בעזרת השם, גלגל החוזר בעולם לטובה ולברכה, שנזכה בזכות הלימוד הקדוש של הזוהר הקדוש, וכל הסטים שאנחנו מסיימים,
כבר במחזור רביעי, יהיה לזכות כל עם ישראל, להצלחת כל חיילי צבא הגנה לישראל וכוחות הביטחון. אתה, אדוני, תשמרם, כצנעה רצון תחתרם, להחזירם לביתם לחיים טובים ולשלום, להחזירם בתשובה שלמה בעזרת השם. כולם לידע את השם, מקטנם ועד גדולם בעזרת השם, ונזכה לגאולה שלמה ברחמים, להצלחת כל התורמים והמסייעים שבעזרא יצחק, שבכל שעה ובכל עת שיצטרכו לזה, רבי שמעון בר יוחאי ותורתו, וכל החבורה הקדושה והלימוד הקדוש של הזוהר ביום ובלילה. יש לנו אברכים שלומדים בלילה, אברכים שלומדים ביום, ואברכים שלומדים כל השבוע את הזוהר הקדוש. תגן בעד כל תומכי מוסדות ועזרא יצחק. מדובר פה, ברוך השם, בהון גדול, ברוחניות וגם בגשמיות. יהי רצון שכל מי שיזכה להיות שותף איתנו, יזכה לכל הברכות שטובות בתורה. זכות רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו וכל הצדיקים של הזוהר תגן בעדו. זכות הלימוד הקדוש שאין למעלה ממנו. יגן בעד כל התורמים המסייעים אלף המגן, שיזכה להמשיך את האור הגדול הזה עד שבמהרה יתחבר עם האור של הגאולה, יזכה לראות את כל הצדיקים ומשיח בראשם, בעניין הבית, יזכה להגיע ליום המיוחל שבו נאמר, כולם יזעקו פה אחד, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, במהרה בימינו ברחמים, וכן יהי רצון ונאמר אמן ואמן. חזקים וברוכים. ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון צדיקאי, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון צדיקאי. אלוקים קדוש הוא, אשר עין ראתהו, לב חכם ישכיל פיהו, אדוננו בר יוחאי, ברוך הוא מפי עליון, קדוש הוא מהיריון, מאור גליל העליון, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי. הזאת אנחנו מברכים את כל ידידי ועזרא יצחק, כל אחד בשמו הטוב יקרא לכל הישועות שהוא צריך להם בעזרת השם. גילה לנו מרן החפץ חיים שבשעת עשיית המצווה זו שעה שמקובלת בה התפילה. אנחנו מתפללים ומברכים את כל תומכי מוסדות ועזרא יצחק שיזכו לכל הברכות שטובות בתורה, שפע, ברכה והצלחה, בריאות ואריכות ימים, נחת מהילדים, שלום בית, זיווג הגון מי שצריך, זרע הקודש של קיימא מי שצריך. מתקיים בהם מאמר ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, ויברכהו אדוני, כן יברך את כל התורמים המסייעים, כל הברכות שכתובות בתורה. כן יהי רצון ונאמר אמן. רק וברוך. להאמין במעשיך ולתת ברוח נדיבה, מתרגש כמו ילד, רק לפתוח דלת, לתת הכל לעולם, כמה כוח, כמה אור, איש אותך לא יצא. אשריך שזכית, אשריך שראית את שביל האור שיש בך, אשריך שמצאת, אשריך שנתת לכל